ובמיוחד למבואות החרמון ולחבל כרמים. אז קודם כל מחיאות כפיים לאיציק. איציק אומר לא סופרים. אז מה שהגיע לכאן ליקב בשבוע שעבר זה 4 מדליות זהב, 2 כסף ו1 ארד. החדר של איציק הוא לא מגדיל אותו כי הוא מפחד מחיוב ארנונה יותר גדול, יותר גבוה. אז אורית כאן, אנחנו נרים לחיים, ובאמת לאיציק, אתה דוגמה לעסק קודם כל שפועל על פי החוק, אחרת אני לא יכולתי לקחת פה את המיקרופון. יש פה את כל ההיתרים ואת כל האישורים למי שרוצה לדעת. אז לחיים, הרבה בריאות, ואני מעביר את המיקרופון לאיציק, בבקשה. שלום לכל האורחים, שלום לך אורית, אני שמח שאת קיבלת אותנו בביקור פה. תודה לכל החברים שבאו לשמוח איתנו ביחד. אני רוצה להודות ליובל לולב שעושה לנו פה מוזיקה נהדרת. מחיאות כפיים מגיע. איפה ליובל? שמנעים לנו את הזה. ולכל החברים שעזרו ועוזרים. יובל, בוא. תודה רבה. מיכל אייזן היחצנית שלי שעשה את העבודה, עבודה נהדרת. ואורי העוזר שלה, וכולם ביחד. לחיים, תהנו, שבת שלום. תודה אורי. המון הצלחה, ובאמת שתהיה לנו שבת שלום, ושדרך היין הזאתי תלבלב ותצליח. אנחנו נסייע ככל שנוכל. אני רק רוצה להגיד לכם שאורית הייתה פה לפני יומיים בביקור בגליל, וכשהיא סיימה את הביקור בגליל היא הגיעה לחבל כרמים בפארק דלתון, ומשרד החקלאות בראשותה של אורית יסייע למתג את כל האזור כחבל כרמים של מדינת ישראל. תודה רבה אורית.